עובר על האדם, באמת, לפעמים יש ניסיון גדול בזה, זה לא קל. לפעמים יש לאדם ניסיון מאוד גדול, עובר עליו, עובר כל מה ש... כל משבריך וגליך עליי עברו, כמו דוד המלך, שאומר את זה בתהילים, אבל כל משבריך וגליך עליי עברו, ואז יש ניסיון לאדם. מה הניסיון לאדם? יש לאדם ניסיון. האם אני מאמין עוד עם כל מה שעובר עליי? האם אני מאמין שהקדוש ברוך הוא באמת יוציא אותי מכל זה ויגל אותי מכל הצרות שלי? עכשיו, זה לא רק להיות שתהיה, שמשיח בן דוד יבוא. אלא האם אני מאמין שהמקום שבו אני נמצא, כל אחד באופן פרטי, עובר עליו משברים וגלים מבית, מבחוץ, מלמעלה, מלמטה, מכל הצדדים. ואז יש שלב שהיצר הרע בא לאדם, והיצר הרע אומר לאדם, תשמע, אתה לא רואה שלא יהיה לך טוב כבר, זהו, אתה לא רואה, תהיה בן אדם הגיוני. אם אתה תגיד, אם אתה אומר שאתה מאמין, שעוד יהיה לך ישועה, תסתכל אתה בעצמך, כמה שנים? מה, בגלל שאיזה צדיק אמר, אין שום יוש בעולם כלל, אתה מאמין לו? תראה, כבר 15 שנה אתה בתוך הצרות האלה, תגיד לי אם אתה יצאת אפילו כחוט השערה מהצרות האלה. עכשיו האדם אומר, רגע, מי שאמר אין שום יוש בעולם כלל, אמר לי גם לעשות התבודדות, התבוננות, חשבון הנפש. בוא נעשה חשבון הנפש. שמע, הוא צודק. אני כבר 30 שנה לא יוצא מהצרות האלה. 20 שנה לא יוצא מהצרות האלה. ואז יש יצר מיוחד. להחליש אותנו בתקווה ובאמונה שבאמת יש שינוי לטובה. ואז האדם כבר, ברגע שהאדם מפסיק להאמין שתהיה ישועה, תהיה גאולה, גם בכלליות. אבל יש אנשים שאומרים, כן, אני מאמין שמשיח בן דוד יבוא. עד מתי הוא יכול לבוא? עוד 216 שנה. 216 שנה, טוב, בדור שלנו ודאי לא יבוא, לי ישועה ודאי לא יהיה, אז אני בחרתי להיות מיואש. דוד המלך, אומר, כל משבריך וגליך עליי עברו, כל יום רדיפות, מחלוקות. אז היצר הרע בא לדוד המלך, אמר לו, דוד, תבחר ביוש, תתייאש, מה אתה זה? כמו שאשתו של איוב אמרה לו, תברך את השם, בלשון הפוכה אנחנו אומרים את זה, ותמות. מה יש לך כבר לחפש בעולם הזה? אתה לא רואה, הכל פה זה בורח ומחפר אבון. אז זה נקרא, בספרים של הקליפה זה כתוב, דרך ייאוש בחרתי. אז דוד המלך, היצר הרע בא ואמר לו, תבחר ביוש. אז מיד מה הוא עשה דוד המלך? מיד הוא כתב בתהילים, דרך אמונה בחרתי. אני בוחר בדיוק הפוך. אני בוחר להאמין ולהתחזק שכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא יושיע אותי. אז זה יש ניסיון, זה ניסיון מאוד גדול אצל האדם. האם להתייאש מהמצב או לא להתייאש מהמצב. אומר המדרש שארבע חמישיות מעם ישראל לא זכו לצאת. וזה התחלק לשתי קבוצות, שתי סוגים. הסוג הראשון זה היה התייאשו מן הרחמים. כבר לא האמינו שיהיה רחמים. וצריך לדעת, יש בזה ניסיון עמוק מאוד של אמונה. זה ניסיון עמוק מאוד של אמונה, שהאדם לא מתייאש שהקדוש ברוך הוא סוף כל סוף ירחם עליו ויושיע אותו מכל מה שעובר עליו. והיצר הבא ואומר לאדם, תדע לך, לא יהיה לך. לא יודע, אולי עוד עשרת, אתה תמות עוד 100 שנה, לא, כל אחד שעושה חשבון עד גיל 120, תמות בגיל 120 שנה, אחר כך יהיה לך עוד 10,000 שנה בכף הקלע, עוד 10,000 שנה בעולם התור, עוד 10,000 שנה בגיהנום, בסוף ייתנו לך שם, אתה יודע, מחוץ לגן עדן, שם בפינה, איזשהו, ייתנו לך איזה פינה. שם, גם ספק, אבל יכול להיות שאחרי שיסרפו אותך 300,000 פעם, אז אולי יכניסו אותך שם לפינה הזאת. כל זה, זה הייאוש של הסמך מם. זה נקרא הייאוש של הסמך מם. הוא רוצה לייאש אותנו. אומר, הרמח"ל אומר, פעם דיברנו על זה, יש מאמר בספר שנקרא אוצרות הרמח"ל. הרמח"ל אומר דבר נפלא מאוד. זה ממש על הדבר הזה. הרמח"ל אומר, זה נקרא, המאמר של הרמח"ל, זה בסך הכל שני עמודים, ראוי מאוד מי שיכול זה, לצלם אותו, שבכל בית כנסת לשים את זה. אצלנו עשו את זה בירושלים, שמו את זה בבתי כנסת. צילמו את זה, שמו את זה בכנסת. זה נקרא מאמר הכיווי. הרמח"ל אומר, במאמר הכיווי אומר ככה. הוא אומר, כל העולם לא נברא, אלא בשביל ניסיון התקווה. לקוות. הוא אומר, בן אדם, שכל החיים שלו, הוא אומר, כל החיים שלו לא הלך לו טוב. ולא רק שלא הלך טוב, לא הצליח גם בלעשות מעשים טובים, לא הצליח ללמוד תורה, בקושי הצליח לעשות מצוות, וגם זה מה שהוא עשה, הכל בגמגום. אבל מה? אבל מה היה לבן אדם הזה? הוא לעולם לא התייאש מלקוות לרחמים של הקדוש ברוך הוא.
זה מה שהיה לו בעולם הזה. בעולם הזה היה לו כל הזמן כיווי. זה, לכן זה נקרא מאמר הכיווי. אומר הרמח"ל, ממש בלשון הזאת אומר, לעתיד לבוא, הבן אדם הזה יישב עם הצדיקים הכי גדולים בגן עדן. וישאלו, הצדיקים ישאלו, מה, איזה זכות יש לו? רואים שם, איפה, תראה לי, איזה מצוות עשית, מה עשית? פה בזה, תראה, כמו שפה מדברים, גם שם מדברים, מבררים, מי זה השכן שלי, מי נכנס בן אדם חדש לבית כנסת, לכהל, ישר שואלים, איפה באת, מה תעודת זהות שלך, עושים חקירה, אז ככה גם למעלה, חקרו עליו, הוא אומר, שמע, בן אדם הזה, תראה, ככה מדברים אחד עם השני, לא מצאנו אצלו שום איזשהו נקודה, לא יודע מה הוא נכנס להיכל שלנו. אומר הרמח"ל, הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, אומר, נכון, אתם צודקים, הוא לא עשה מעשים טובים, הוא לא היה צדיק גדול, אבל הוא כל ימי חייו חיכה וקיבה שאני יושיע אותו. על הכיווי ועל הציפייה שהוא קיבה שאני יושיע אותו, יש לו זכות לשבת עם הצדיקים הכי גדולים בגן עדן. מדוע? כי באמת בעומק הדבר זה ניסיון גדול מאוד של אמונה. ניסיון גדול מאוד של אמונה. מצד אחד, היצר הרע אומר, יש ייאוש בעולם כלל, רבי נחמן לא ידע מה שהוא מדבר, צא לרחוב ותראה אם יש ייאוש או אין ייאוש. צאו לרחוב. מה זה, איך אפשר להגיד שום ייאוש בעולם כלל? ועוד ברסלבר האלה עושים סטיקרים, כאלה מדבקות, שמים את זה בכל מקום. אין שום ייאוש בעולם כלל. לכו תסתכלו ברחוב אם יש ייאוש או אין ייאוש. שאלו את אור דולמרט אם יש ייאוש או אין ייאוש. אז בטח שיש ייאוש. אז באמת צריך להסביר את רבנו, מה רבנו התקבל. רק רבנו אמר דבר מאוד מאוד עמוק. הזכרנו את זה בעבר. רבנו גילה לנו סוד. רבנו אמר, תדעו לכם, אין שום ייאוש בעולם כלל, הכוונה שהקדוש ברוך הוא לא מתייאש משום יהודי אף פעם. איפה שיהודי נמצא, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש ממנו. לכן רבנו אמר, תשמע, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש ממך, מה אתה מתייאש ממנו? אל תתייאש, אתה יכול להתייאש. ודאי שאפשר בעולם הזה להתייאש. אבל זה סתם שטות להתייאש. הוא לא התייאש ממך, מה אתה מתייאש ממנו? זה נקרא הסוד של הכיווי. אז רואים מהמדרש הזה, שרואים שמהמדרש הזה, שאלה שלא זכו לצאת ממצרים, זה היה בגלל שהם לא האמינו. הם התייאשו כבר הם כבר התייאשו מהגאולה. הייאוש הזה, זה מנע מהם את הזכות לצאת ממצרים. לכן רבנו ארי כותב שבדור האחרון באים, הרי רוב הדור זה 4/5 שלא יצאו ממצרים. אנחנו, בדרך כלל אנחנו מ4/5 האלה. לכן אדם לא אוהב חושך בדור שלנו, לכן יש הרבה אור בחושך, אבל מפחדים מחושך. זוכרים את המכת חושך, אז מפחדים מזה. כדי לתקן את זה, זה ההתחברות עם האמונה, שאדם יאמין באמונה שלמה. אין שום ייאוש בעולם כלל, אני לא מתייאש, בשום פנים ואופן לא מתייאש.